ילדים שנולדו לתושבים לא חוקיים, כך הם מוגדרים, בלי הטבות, בלי זכויות, בלי כל מה שיש לכל הילדים. הם לא עשו שום דבר רע לאף אחד, אבל הם כל היום מפחדים מהרגע הנורא שיגיע השוטר ויקח להם את אמא ואת אבא וישאיר אותם לבד. וגם המשפחה שלהם לא עשתה רע לאף אחד, ואז רוצים לגרש אותם. למה רוצים אותם ככה? כי פסקו השליטים, הילדים יהודים, הילדים אשמים. לא, זה פעם. היום הם אשמים כי הם לא יהודים. זה נשמע לכם נכון? זה נשמע הגיוני? זה נשמע לכם נכון? זה נשמע הגיוני? למה מי לא בא לפה? אתה רודף אותם, אתה רודף אותי. למה מי לא בא לפה? אתה עוצר אותם, אתה עוצר אותי. למה מי לא בא לפה? אתה רודף אותם, אתה רודף אותי. לא משנה זה יהודי או לא יהודי. למה מי לא בא לפה? מי? פעם הייתה לזה תכלית, באתי לכאן בתור פליט. וואלה כיף לא עזבו אותי, וואלה כיף לא עזבו אותי בשקט, מילאו אותי גס, עופרת. וואלה כיף לא ניסו להוריד אותי, וואלה כיף לא ניסו להשמיד אותי. ההורים של ההורים שלי ברחו לכאן, ההורים של ההורים שלך ברחו לכאן, ועכשיו במדינת הפליטים היהודים תומכים בחוק לגירוש פליטים. ניצולי רצח עם, קורבנות, פינויים ומשטרים עריצים מבולבלים, אולי כי זה תיאור מדויק של עם. עם ישראל כמובן, חדרה, גדרה, מה זה השטויות האלה? מי מעביר את החוקים הגזענים האלה? ילד, מה חשבת מההתחלה כשלא נולדת עם תעודת זהות? למה מי לא בא לפה? מי?